חזרה למגרש. ואפרופו דניאל נובק ג'וקוביץ', היום מרי זוכה בטורניר נוסף, בטורניר וינה, והפער בינו לבין ג'וקוביץ' כבר מסתמק לטיפה יותר מ-500 נקודות, שזה משהו שיכול להיסגר בשני הטורנירים האחרונים של השנה. נזכיר, זה היה כמעט 5,000 או בסביבות 5,000 נקודות, אבל ג'וקוביץ' היה צריך להגן על המון, מרי על פחות, ובשיטת הדירוג, הדבר הזה יכול לאפשר צמצום פערים די זריז, וזה מה שמרי עשה עם פיניש מדהים לשנה. אייס ומשחקון לזכות שוודיה, 1-0 מערכה שנייה. יש פה רוח די קרירה ברמת השרון. כן, גם אתמול בערב טמפרטורות ירדו קצת בשעות הללו. זה התחלתי לראות היום כבר ברשת כל מיני דיבורים על כך שבמפגש מול פורטוגל, שסביר להניח שיהיה על חמר כי זה המשטח הכי חזק שלהם, של הפורטוגלים, ישי אוליאל צריך להילקח בחשבון בגלל ה... עובדה שהוא שחקן חמר טוב, שהוא מתאמן הרבה על חמר. נו, אז למה לא? יופי של החזרה של אריקסון. לגבי השאלה שלך, למה לא? כמובן שכשיש את דודי סלע ואת אמיר ויינטו בריאים... מה עם זוגות? זוגות גם, זה גם אופציה. אבל בכל מקרה, אני בטוח שאישה יהיה חלק כבר במפגש הבא נגד הפורטוגלים. הוא יהיה חלק מהנבחרת, בגלל היתרון שיש לו לרוב השחקנים האחרים על משטח החמר. הזכרנו קודם את ההצלחות של ישי אוליאל, אז השנה באליפות ארצות הברית, אכזבה יחסית כאשר הוא דח בשמינית הגמר בטורניר הנוער. רגע, דניאל, חייבים לעצור הכל. שים לב לשוט הבא, תכף תראה. או, הנה הגיע הצ'ופר, הצ'ופר של שלמה צורף. שים לב מי עוזב אותנו, מי עוזב אותנו. הלאה, עושה פורש לכל השכונה. מזל שרק תותים מסביב. הטניס מאוד נקי של ישי, אתה לא שומע פריימים, אתה לא שומע כל מיני גליצ'ים במשחק שלו, עבודת רגליים טובה. ובאמת, אנחנו אנשי הטניס שכמעט לא זוכים לראות אותו, שמחים לראות את קו ההתקדמות המרשים מאוד שלו. כן, קו ש... אתה יודע, אמנם אנחנו לא רואים את זה הרבה כאן בארץ, כי הוא לא משחק יותר מדי תחרויות כאן בארץ, אבל... אתה עוקב אחריו לפי התוצאות בסבב, אז אתה רואה שהוא עושה תוצאות טובות מאוד. 1-1, מערכה שנייה. כן, הפעם כדור טוב מאוד של אריקסון, עושה את ה... דבר הנכון, הולך נגד כיוון התנועה של ישי אוליאל. עשור ו-450 מקומות מפרידים בין שני השחקנים האלה. אבל ישי אוליאל כמובן שווה הרבה יותר מאשר מקום 912 בעולם. הלוב הפנטסטי והסמש שמגיע בעקבותיו
לתפארת. כן, הרבה הרבה, לא יודע אם לקרוא לזה מזל, אבל כמו שאמרת, ההחזרה הייתה מאוד מאוד מדודה, כדור נחת ממש בפנים, הכי עמוק שיכול להיות, וישי סיים באמת בצורה נהדרת ליד הרשת. גם הכדור הזה היה עם הרבה מאוד סחרור, הוציא את ישי לחלוטין מהמגרש. דיברנו על זה קודם, דניאל, אחד הדברים שישי חייב לעשות פחות זה שים לב לאיפה הוא עומד, הוא עומד מטר אחרי הקו האחורי. לנדל זה לא הפריע, וזה כנראה המודל. כן, אבל למשל, אם אתה תעמוד בסוף של היריב טיפה יותר פנימה, גם בתוך תחומי המגרש, ככה אתה סוגר לו יותר את הזוויות שהוא יכול להוציא אותך החוצה. ואיפה שישי עומד עכשיו, בוטח את הזוויות. יש לו עכשיו צ'אנס לא רע בכלל על ההגשה השנייה. יופי של ווינר, ישי אוליאל עם חוותה לפנתיאון. כן, החוותה המצוינת של ישי אוליאל, הוא זיהה את הכניסה הזו לרשת של אריקסון, וכאן הוא מצליח לייצר חוותת העברה מושלמת. אפשרות שבירה עכשיו לזכות אוליאל. אוליאל אומר תודה לרשת, הוא משיג את השבירה בשלב מוקדם של המערכה השנייה. עונג צרוף לנו כחובבי הענף הזה לראות אותו בינתיים, קוקי. כן, באמת שוב אנחנו רואים את היכולות של ישי אוליאל, וכמו שאמרת, הנקודה הזו מקבל אמנם עזרה מהרשת, אבל ישי שוב משלב בין משחק התקפי למשחק שהוא קו אחורי נטו, מחזיר הרבה כדור עם הקו אחורי, מחכה להזדמנויות שלו להתקיף, והוא עושה את זה בצורה מצוינת. אבא מבסוט, ראה את הווינר האחרון, קם על הרגליים להריע לילד שלו, והאמת שבשביל משחק ראווה, בהתמודדות שהוכרעה כבר מזמן, באו לא מעט אנשים גם בין המשחקים כדי לצפות בבחור הצעיר הזה. כן, לא רק, אתה יודע, הרבה קהל, גם אנשי טניס, גם אנדי רם נמצא כאן, עוד מעט אנחנו נראה אותו, הרבה חבר'ה באים לראות את הכישרון, את הכישרון של ישי אוליאל. אנדי במרכז התמונה שם ליד מנסדורף. שני השחקנים מאוד משוחררים עכשיו, אנחנו מקבלים רלים יפים מהקו האחורי. שוב, אתה רואה את היציבות. ישי לא עושה כמעט טעויות לא מחויבות. אתה כמעט ולא רואה אותו שוגה, וזה אחד הדברים שנגרמים בגלל העובדה שהוא מתאמן הרבה מאוד שעות על משטח החמר.
כן, ישי בנקודה האחרונה לא פתח מספיק את ראש המחבד בבקאנד. צריך לבוא יותר מתחת לכדור. שגיאה כפולה עכשיו של ישי אוליאל. זה מסוכן עכשיו. העלייה הזאת של ישי לרשת לא הייתה מספיק טובה. נתפס קצת רחוק. אין אפשרות שבירה עכשיו, ישי חייב את הסב הראשון שלו. יוצא מן הכלל. לא שם את כל הכוח בעולם על ההגשה הזאת, הכניס אותה כמו שצריך וזכה בנקודה. כן, נזכיר ישי בינואר הקרוב יהיה בן 17, ושוב, היכולות שלו הם לשחקן הרבה יותר בוגר מהגיל שלו. הוא מוציא את השוודי מדעתו, כן, אי אפשר לדעת מי פה הצעיר ומי המבוגר. כל כדור חוזר, ישי לא מחלק מתנות כמו שאנחנו רואים, מגיע לכל כדור. שוב, יכולת הגנתית מצוינת של ישי אוליאל. אריקסון עם טעות לא מחויבת דווקא על סרף שני לא חזק במיוחד של ישי אוליאל. בוא נשים את המשחקון הזה מאחורינו. מה אתה אומר, קוקי? יפה, הילד ממושמע. כן, קומבינציה נהדרת של הגשה ומיד אחר כך פורן לאורך הקו, ואוליאל כאן מצליח לשמור על השבירה שהשיג ועולה ל3-1. הגשות שוודיה, 6-4-3-1, זה היתרון שישי אוליאל נהנה ממנו כרגע. גם החוותה הזאת לאורך הקו הייתה טובה מאוד, והשוודי לא מצליח להסתדר איתה. עושה את הטעות בוולי.
הכדור הזה בפנים. בפנים, בפנים, שופט הקרב מסמן שהכדור הזה בפנים, ואוליאל עולה ל-30-0. שוב, אנחנו רואים את איך הוא עובר מהגנה להתקפה כאן, הוא מראה לנו גם את הבקאנד הטוב שלו. יש לו צ'אנס רציני מאוד עכשיו, כי דאבל ברייק פה יקרב אותנו לסוף הסיפור. השוודי עבר לפוצץ, ותמיד יש בזה סיכוי וסיכון. במקרה הזה הגיעה השגיאה, הוא מנסה להעלות את העוצמה. לחלק מתנות, זה מה שעושה בעיקר השוודי במשחקון הזה, והנה עוד מתנה כאן, הפורנט שהוא מפציץ החוצה, מסדר לישי אולי שלוש אפשרויות שבירה. צריך להיות רגיל לשחק באצטדיון הזה, יש פה הרבה דברים שאתה לא לוקח בחשבון כמו רוח. ניסה לייצר את האנגל עם הפורנד ישי, אבל כדור היה יותר מדי שטוח. עדיין שתי אפשרויות. ווילר יוצא מן הכלל עכשיו לאורך הקו, ובוא נקווה שהאווירה הטובה כאן לא מתחילה להעיר את מרקוס אריקסון. אתה רואה שיש אלמנטים שישי עדיין יכול להשתפר בהם כמובן, שזה הבקאנד, לא זורם הכי טוב שיכול להיות. הנה זה בא, שבירה כפולה, 4-1 ישראל, מערכה שנייה, ישי אוליאל בדרך הדי סלולה להשיג כאן ניצחון אל מול הקהל הביתי. אמרנו לכם קודם, זה לא ייחשב בספירה הכללית, אבל גם במשחק ראווה הוא מתחיל להרגיש חלק ממחנה הדייביס הישראלי, ואנחנו כבר איתכם. רואים קצת ריאקשנים של ישי אוליאל, אז בהחלט השחקן הזה, אנחנו רואים את השיפור ביכולת שלו, אבל עדיין הוא צריך לעשות התאמות כשהוא עובר ממשטח חמר למשטח קשה. העובדה שהוא עומד רחוק אחרי הקו האחורי, זה בעיקר מתאים לחמר, זה פחות מתאים להארדקורט, למשטחים קשים. משטחים קשים הוא חייב להיות טיפה יותר בתוך המגרש ולהיות יותר אגרסיבי. 4-1 עם ההגשות. אם אנחנו מדברים טכנית, נכון שמרקוס אריקסון עשה כאן את הטעות והוא לא ממש באזור החיוג שלנו, אבל ישי אוליאל צריך לגוון גם את ההגשה השנייה, הוא הולך בעצם על אותו פתרון כל פעם של הקיק הזה שהכדור עולה גבוה. אנחנו רואים שאריקסון כבר קורא את זה הרבה יותר טוב. יש לו הרבה שנים עוד לייצר כלי נשק נוספים, ויש לו גם את מוסר העבודה לפי כל מה שאנחנו שומעים על הבחור הזה.
שוויון 15, עדיין. הכדור הזה בפנים, אוליאל חשב שהשופט טועה, אבל עזוב, האירוע הסתיים, בוא נתקדם. שופט הכיסא שי מקדש עכשיו פעיל מאוד, עוד תיקון שלו. שי משוכנע שהקריאה הזאת הגיעה בעצם מאוחר והכדור היה בחוץ, אבל זה מייצר לנו סיטואציה שבה שוב נצטרך לשחק את הנקודה הזאת. טוב, זו הנקודה הקודמת. זו הנקודה ממקודם, הכדור הזה אכן בפנים. ויכוח עכשיו היה על נקודה אחרת. זה מעצבן קצת את אוליאל, בכל מקרה עכשיו הוא צריך להתרכז במה שקורה על המגרש, כי הוא מוצא את עצמו בפיגור של שתי אפשרויות שבירה. טוב, יש גבול לכל תעלול, גם למשחק החד צדדי הזה יש בו יריב, קוראים לו מרקוס אריקסון, הוא משחק גם על היוקרה שלו, בכל זאת ילד בן 17 כמעט לא צריך להשפיל אותך, אז הוא חוזר לעניינים ממצב של שתי שבירות, ירדנו לשבירה אחת. טוב, המומנטום עובר צעד בדקות האלה. איזה וולי, טאץ' פנטסטי כאן ליד הרשת, אוליאל משיג את הווינר. כן, זה אחד הדברים שאנחנו רוצים וצריכים לראות יותר מישי אוליאל, יש לו ווליום מצוין, לא סתם הוא השיג את התוצאות הנדרות שהוא השיג בזוגות. חייב לפחות על משטח קשה לבוא פנימה יותר. אז השוודי שומר על חבטות ההגשה שלו, וההפרש מצטמצם לו ל-4-3, עוד מעט יגיש כאן ישי אוליאל בתקווה לעצור את הסחף.
אם אתם מצטרפים אלינו עכשיו, אז ערב טוב לכם. אנחנו במרכז הטניס ברמת השרון, אצטדיון קנדה. ישראל כבר הכריע את ההתמודדות מול שוודיה. התוצאה הסופית שתירשם בפרוטוקול תהיה 3-2, ללא קשר למשחק שאנחנו מביאים לכם עכשיו בשידור ישיר, כי זהו צ'אנס די נדיר לראות את ישי אוליאל, התקווה הגדולה של הטניס הישראלי לשנים הקרובות. עכשיו אולי אוליאל צריך לשחק הרבה יותר טוב כדי לשמור על היתרון שלו שהופך להיות שברירי. מוכרח להתעשת עכשיו מול הקהל הביתי כאן ברמת השרון. יוצא מן הכלל, ישי אוליאל קופץ את אגרופו בניסיון לפמפם קצת את הדם, להתעורר בחזרה, להרוויח את הביטחון שלו. שוב, אתה רואה את הזוויות, את האנגלים שהוא מייצר גם בבקן וגם בפורנד. הפעם עם הבקן הוא מצליח לייצר את הזווית ולזכות בנקודה. איזה טלנט. כן, שוב אנחנו רואים את השיטת משחק של ישי, הוא שוב מחזיק את הכדור עם הפורנד שלו, עם הקו אחורי, מחכה להזדמנות לפתוח את המגרש, ואז הוא הולך עם הפורנד לאורך הקו, כדי לסיים את הנקודה עם החבטה הזו. בוא נראה אותו מגוון קצת עם איזה סר וולי, עוד קצת אלמנטים למשחק שיתנו לנו מושג לגבי היכולות שלו. עוד דגשה טובה של ישי אוליאל. טוב, ישי עוצר את הסחף שהתחיל להיווצר כאן, שומר על יתרון השבירה שיש לו ביד, ומוליך כאן 6-4-5-3. השוודי יגיש מיד כדי להישאר בתמונה של המשחק הזה. כן, שמירה חשובה, כמו שאמרת דניאל, השמירה הזו, כשאנחנו רואים עכשיו דודי סלע עם יוהן ברונסטום, שחקן הזוגות של השוודים. כן, דודי סלע עומד לסגת קצת בדירוג העולמי שהתפרסם השבוע. כן, ירדות לו 100 נקודות על צ'אלנג'ר שהוא לוקח בתקופה המקבילה השתקד, אבל
דודי סלע בראש שקט עכשיו, שהוא יודע שהוא יסיים את 2016 בתוך המאה הראשונה, הוא נכנס לאוסטרליה ללא מוקדמות. הנה, ישי אוליאל חובט כאן במחבטו כדי לברך את יריבו על חוותה יפה. שיטת הכפיים של הטניס. בכל מקרה, כפי שהתחלנו לומר קודם, דודי סלע ייסוג למקום ה-93. לא שיחק הרבה גם בשליש האחרון של השנה אחרי ריו. הרגשה קצרה, נענית מיד בהתקפה, כדור עמוק וטוב של ישי אוליאל. הנה, גם במשחקון הזה אריקסון מצליח להסתבך, למרות שנהנה כאן מ-30-0 ודי שיית בתחילתו. ומעשית, הוא נהיה לרחוק שתי נקודות מזכייה במשחק. עכשיו מול ההגשה השנייה, הנה עכשיו הוא הקשיב לך קצת קוקי, עומד הרבה יותר קרוב לקו הבסיס. חבל. ארבעים-שלושים. כן, המשחקון הזה הוא של השוודי שמצליח לצמק ל-4-5, ועכשיו נראה מאיזה חומר ישי עשוי כשהוא יגיש לניצחון במשחק. תמיד מדברים על זה, דניאל, שלהגיש למשחק זה אף פעם לא קל, ובאמת עכשיו אני מניח גם שהקפטן אייל רן ייתן לו כמה טיפים לקראת המשחקון ההגשה הקרוב. אז אנחנו ב-6-4 מערכה ראשונה, 5-4 מערכה שנייה, משחקים כאן מפגש ראווה. ישראל בעצם מכילה הפסד טכני במשחק האחרון, שאין לו שום משמעות להתמודדות כולה, כדי לאפשר לישי אוליאל לשחק, וגם לחובבי הטניס לצפות בו באופן די חריג. והמשחק הזה נמשך כשעה ו10. אוליאל יכול לסגור אותו ממש עוד מעט. כן, אז התחלנו להזכיר את זה מוקדם יותר בשידור, דניאל, את היריבה הבאה, את פורטוגל, שיש לה שני שחקנים בתוך ה-60 הראשונים, גם ג'ואו סוזה, שהוא עושה שנה מצוינת, מדורג במקום ה-34 בעולם, גם גסטו אליאס, מדורג במקום ה-57 בעולם, ובאמת, משחק על חמר בחודש פברואר מול פורטוגל, זה מפגש מאוד מאוד קשה. איזו דממה כאן כדי לאפשר לאוליאל ריכוז מלא. כדור עמוק וטוב של השוודי.
זה היה הרלי הארוך ביותר במשחק, בהפרש גדול, ישי אוליאל בקושי מצליח לנשום אחריו, אבל הוא לוקח את הנקודה וזה מה שחשוב. כן, רלי מאוד פיזי, השניים החזיקו את הכדור במגרש, וישי אוליאל שוב מראה לנו את היכולות שלו לעמוד ולהחזיר עוד כדור ועוד כדור ועוד כדור. השוודי טועה עכשיו 30-15, שתי נקודות, זה מה שמפריד עכשיו בין ישי אוליאל לבין הניצחון במשחק הראווה הזה. דיברת קודם על לגוון קצת דניאל, אז ישי חייב עכשיו אולי לנסות להפתיע עם איזה סרב אנד וולי, להוציא את הסרב לבקן של היריב, אולי להיכנס אחריו פנימה. שוב, הוא עומד רחוק מדי, דניאל. אתה רואה את זה, הוא עומד שני מטרים אחרי הקו האחורי. זה גם מוציא המון אנרגיה. כן. הוא חייב לעבוד על האלמנט הזה, הוא חייב טיפה יותר להיות קרוב לקו האחורי. שוויון 30. טעות מוחלטת שם של אריקסון שמאבד את התזמון לחוותה הזאת, עושה את השגיאה, וזה אומר חברות וחברים, נקודת משחק לזכות ישי אוליאל. ניסה לברוח מהבקנד אריקסון כאן, אבל באמת היה רחוק, ובוא נראה עכשיו את המאץ' פוינט. יש קצת לחץ, גם אם ישי אוליאל בדרך כלל נראה מאוד קר רוח, זה משפיע עליו. הכדור הזה בחוץ, ישי, אני אומר לך מפה, בחוץ. בחוץ, מזל גדול עכשיו לישי אוליאל. התיקון. יש תיקון של שופט הכיסא, ישי מקדש. לא יכול להיות שיש לו זווית יותר טובה שם מאשר לשופט הקו. זו החלטה די חריגה. וזה בדיוק מה שאומר לו גם אייל רן. איך אתה יכול מפה לראות יותר טוב ממה שהוא? כן, אבל אני אוהב את זה. אני אוהב את זה, אני אגיד לך למה אני אוהב את זה, דניאל. תכף נראה קודם את הכדור הזה. האם הוא נוגע בקו או לא? לדעתי זה נכון. נכון. אתה יודע מה? אני מתנצל. השופט צודק. עכשיו מקדש צודק. הנקודה היא של אריקסון. אפשרות שבירה עכשיו. איזו הגשה בתזמון מושלם.
עם כל הלחץ. הנה הקריאה החדשה, אל אל אוליאל. מעניין מי רשם על זה פטנט. שוויון. הטעות של אריקסון מסדרת עכשיו צ'אנס נוסף, הזדמנות לסגור עניין מבחינתו של ישי אוליאל. הייתה כאן איזון טובה לאריקסון להתקיף, והוא פשוט שולח את הכדור הזה בפרעות החוצה. ולמה אמרתי קודם שאהבתי את הניסיון הזה כאן של אוליאל עם השופט, הוויכוח הזה זה עוד אלמנט שיבגר אותו לקראת העתיד. זכרו איפה ראיתם אותו בפעם הראשונה, ישי אוליאל עושה זאת, משיג ניצחון. זה אומנם לא רשמי בגביע דייביס, אבל אנחנו בהחלט התרשמנו לטובה מהילד הזה שיחגוג בינואר הקרוב יום הולדת 17, מרוויח כאן ניסיון במעמד רמזה של גביע דייביס מול הקהל הביתי ברמת השרון, שהגיע במספרים יפים בהתחשב בנסיבות, כדי לחזות בטלנט, כדי לחזות בילד הזה, שהרבה מעתיד הטניס הישראלי, בוודאי במסגרת גביע דייביס, תלוי בו. מבין הדור הצעיר, כרגע לפחות הוא נראה כנוצץ מכולם. ראינו היום גם את עידן לשם, עם לא מעט בעיות שהוא צריך לתקן ולשפר. לעומת זאת, ישי אוליאל כבר מחזיק בטניס די שלם של בוגרים. יש כמובן אלמנטים שזקוקים לליטוש. ההגשה חייבת להיות יותר מגוונת. אין ספק שהוא צריך לעלות לרשת יותר כדי לנצל את הוולי הטוב שלו. ועוד מספר נקודות מקצועיות שאני מניח שנשמע גם מאנשי הצוות שלו. אבל דבר אחד טוב קרה כאן, אין ספק שקיבלנו אותו בשידור חי עם הלחץ והמצלמות. ולא עושה רושם שזה משפיע עליו יותר מדי. ככה זה לבחור שבגיל 12 כבר דובר עליו, בגיל 14 דובר עליו, והשנה לקח את רולאן גארוס הזוגות. אז ניסיון חשוב מאוד שישי אוליאל הרוויח כאן, ואנחנו מקווים לראות אותו כעמוד תווך בנבחרת הזאת בשנים הקרובות. אז התמודדות הדייביס כולה, למי שלא כל כך הבין, תסתיים לפרוטוקול בתוצאה 3-2, נבחרת הדייביס שלנו בעצם ויתרה על המשחק האחרון, הפסידה בו טכנית, ואגב הדבר הזה אפשרה לישי אוליאל לשחק כאן משחק ראווה שלא נכנס לפרוטוקול, אבל נכנס לנו ללב במידה מסוימת. עוד מעט גם נשמע את הבחור הצעיר. אבא יכול להיות מאוד מרוצה, כמובן מהכישורים של הבן שלו, שמקבל מעטפת מדהימה בשנים האחרונות כדי למקסם יכולות והישגים, והנה קוקי נמצא איתו.
טוב, אנחנו נודה בהזדמנות הזאת ללירון קוקי בחר שליווה אותי כאן, גם לעמוס מנסדורף ושלומו צורף, עוד סוף שבוע נהדר של גביע דייביס כאן ברמת השרון מאחורינו, בפברואר פורטוגל, נקווה שנוכל לעמוד שם בכבוד כנראה על החמר במשחק חוץ לא פשוט מול יריבה עם מדורגים בכירים יותר. בכל מקרה, נודה לכם שהייתם איתנו, דניאל זילברשטיין מאחל לכם רק טוב, עוד מעט גם חדשות הספורט, בחמש ספורט, אז... יישארו על הערוצים הנכונים, להתראות.